טוב, מה קורה חברים? ביקשתם לעשות לכם פתרונות מלאים של הבגרויות, אז נעשה סרטון ראשון היום, נתחיל לאט לאט לפתור את כל הבגרויות. 5 יחידות, אתם זכיתם, אתם ראשון בתור, אז נתחיל לאט לאט. אז היום נעשה את שאלון 35571, נתחיל משאלה אחת, שיהיה לנו בהצלחה. הוכיחו באינדוקציה מתמטית או בכל דרך אחרת, כי לכל n טבעי מתקיים. טוב, אז לפני שאנחנו מתחילים בכלל, יש לנו פה רמז, אינדוקציה מתמטית, כנראה שמתכוונים שנפתור בעזרת אינדוקציה. בואו נצא לדרך, איך מתחילים אינדוקציה? קודם כל נעשה את הבדיקה עבור n שווה 1. יפה. נלך קודם כל לצד השמאלי, ואנחנו רואים שיש לנו טור, לא יודעים הנדסי, חשבונית, יש לנו פשוט טור של מספרים. נזהה שבאיבר האחרון יש ביטוי שמופיע בו n. נציב n שווה 1 ונקבל 2 כפול 1 הכל בריבוע, נקבל 4. אנחנו צריכים לבדוק נכונות עבור הצד הימני של המשוואה. נלך לצד הימני של המשוואה, ושוב פעם במקום n נציב 1, נקבל 2, 2 ועוד 1, 3, 1 ועוד 1, 2, חלקי 3, כמובן כפל, אפשר לצמצם, קיבלנו 4, זאת אומרת קיבלנו 4 שווה ל-4, צד שמאל שווה לצד ימין. יפה מאוד. אז הבדיקה מתקיימת עבור n שווה 1, נעיף את זה, נעשה לנו מקום, ונניח כי קיים k מספר טבעי, הוא נטען ש-n שווה k. למה? אנחנו רוצים לעשות את הנחת האינדוקציה, ובסוף להגיע לאקסיומת האינדוקציה. טוב, אז בואו נעשה את הנחת האינדוקציה. בעצם זה שלב טכני, כל מה שאנחנו עושים, בכל מקום שרשום n, נרשום k. אז נקבל 2 בריבוע, ועוד 4 בריבוע, אנחנו נדלג על זה. שימו לב, אנחנו שמים k במקום n, צד ימין אותו דבר, כל מקום שרשום n נרשום k. ועכשיו, בגלל שהנחת האינדוקציה מתקיימת, כי בדקנו n שווה 1 ויצא לנו, אנחנו רוצים לבדוק מה קורה שננוע קדימה. כלומר, במקום k נציב k ועוד 1. אוקיי. ניגש לצד השמאלי של המשוואה, מעתיק את הכל אותו דבר, מעתיק את האיבר האחרון, שימו לב זה בריבוע, לא להתבלבל, ועכשיו, בכל מקום שרשום k, אני ארשום k ועוד 1. שימו לב לסוגריים ולבריבוע. טוב. פה אני מקצר שלבים, יהיה לי 2 כפול k ועוד 1, אז זה 2k ועוד 2 ועוד 1, יהיה לי 2k ועוד 3. אותו דבר פה, יהיה לי k ועוד 1 ועוד 1, יהיה לי ישר k ועוד 2. והכל אני מחלק ב-3. עד פה בסדר? יפה מאוד. עכשיו שימו לב, מכאן די פשוט, בואו נעבור, שיהיה לנו את אדום זמין, הנה את אדום, יופי, שימו לב, הביטוי פה, על פי הנחת האינדוקציה, בעצם בדקנו והראינו שהוא שווה לביטוי המקורי. לכן נעשה הצבה, ובמקום כל הטור, אנחנו נרשום את הסכום המקורי שלו, ונקבל 2k כפול 2k ועוד 1, כפול k ועוד 1, חלקי 3, ועוד, אני פותח סוגריים, 2k ועוד 2, בריבוע, שווה 2 כפול k ועוד 1, 2k ועוד 3, k ועוד 2, הכל חלקי 3. מכנה משותף 3 לכל התרגיל, נקבל 2k כפול 2k ועוד 1, k ועוד 1, אני שם פה 3, אפשר להוציא פה 2 גורם משותף, ואם נעלה אותו בריבוע, יהיה לנו 4. אז יהיה לנו k ועוד 1 בריבוע, 2 כפול k ועוד 1, 2k ועוד 3, k ועוד 2. יופי. אפשר לראות שבצד שמאל, אפשר להוציא גורם משותף.
שימו לב, כאן יהיה לנו בעצם 12 בגלל הכפל. אז נוכל להוציא 2 ו-k ועוד 1 גורם משותף. אז שימו לב לסוגריים, יישאר לי k כפול 2k ועוד 1, כי הוצאתי k ועוד 1, ועוד 6 כפול k ועוד 1. בריבוע ירד כי הוצאתי גורם משותף. בצד ימין אני לא נוגע בכלום, אני משאיר את זה ככה. ועכשיו, הכל בכפל, מגניב, אם יש כפל אפשר לצמצם. מצמצם ומצמצם. ובואו נתחיל לפתוח סוגריים ונראה מה קורה. אז ככה, יהיה לי פה 2k בריבוע, יהיה לי ועוד k ועוד 6k, אז זה ועוד 7k ועוד 6. עוד פעם, פתחתי סוגריים, 2k בריבוע ועוד k ועוד 6k, אז זה 7k, 6 כפול 1 ועוד 6 שווה, אני פותח סוגריים בצד שני, 2k בריבוע, יהיה לי ועוד 4k ועוד 3k, זה ועוד 6k, ועוד 7k, סליחה, ועוד 6, וקיבלנו את אותו ביטוי בצד שמאל ובצד ימין, לכן אקסיומת האינדוקציה מתקיימת, משל סעיף א' 1. טוב, זריז, מהיר, רק לא לטעות בחזקות, לפתוח סוגריים נכון, והכל מצוין. אנחנו קופצים ישר לסעיף ב'. בואו נעשה לנו פה מקום, להתראות, ואנחנו הולכים לסעיף ב'. רמז, הסעיפים קשורים. סעיף א' 2, או ב', מה שבא לכם. ככה, שימו לב איפה מתחיל הטור הזה. הטור הזה מתחיל ב-4 בריבוע. הטור מקודם התחיל לנו ב-2 בריבוע, ומבקשים מאיתנו את הסכום של הטור. רגע, ביטוי שמצאנו בטור א', הוא בעצם מחליף את כל הסכימה של הטור בצד שמאל. זאת אומרת, הביטוי הזה הוא בעצם הסכום של הטור. עכשיו, אני צריך להבין מי האיבר האחרון, כמה איברים יש, ולא לשכוח להחסיר את האיבר הראשון. למה? אם אני אקח את הטור הזה, בו זריז רק נמצא איפה האיבר האחרון. שימו לב, האיבר האחרון מקודם היה 2n, הכל בריבוע, ועכשיו יש לי 90 בריבוע. זה אומר ש2n שווה 90, n שווה 45. המשמעות היא שבטור פה יש 45 איברים. זאת אומרת, הסכום של כל הטור הזה זה כל הביטוי שהופיע לנו בסעיף א'. זאת אומרת, 2n כפול 2n ועוד 1 כפול n ועוד 1 חלקי 3. אבל הסכום הזה מתחיל מ-2 בריבוע. פה הטור מתחיל מ-4 בריבוע. אז אם ניקח את כל הסכום הזה ונוריד ממנו את ה-2 בריבוע, נקבל את הסכום המבוקש. רק מה נשאר לנו לעשות? בכל מקום שרשום n, לרשום 45. למה? כי אנחנו יודעים שיש 45 איברים. אז יהיה לי 90 כפול 91 כפול 46, לחלק ל-3, פחות 2 בריבוע, פתח את המחשבון, 90 כפול 91 כפול 46, הכל לחלק ל-3, פחות 4, ויוצא 125,576. טוב, זה כל הסיפור. שאלה ראשונה קצרה. נמשיך לעשות סרטונים. נפתור את כל המבחן, לא לדאוג. ניפגש בסרטון הבא.